מתעסק בפיזיקה, אני בונה כלי נגינה. התחלתי לנגן בגיל 6, נדבקתי בחיידק של המוזיקה והנגינה. רציתי לבנות באמת חליל, והתחלתי לנסות עם כל מיני מקלות במבו כאלה, וזה תמיד יצא לי נורא מזייף, ולא הבנתי מה הסיפור. בפעם הראשונה שהצלחתי, כן, אחרי כמה שנים לבנות משהו מכוון, למדתי פיזיקה באוניברסיטה, אז למדתי בעצם את התיאוריה של גלי קול ואת הקשר, איך מודדים צליל ואת הקשר בין הצלילים. והדבר השני זה שפשוט התחלתי להתנסות עם דברים מאוד מאוד פשוטים. אז התחלתי מהחליל פן, ואז אמרתי, וואו, אני מצליח לבנות משהו מכוון. מצאתי מקל מטאטא שבור, והוא בעצם כבר חלול. לקחתי חליל צעד הודי, העתקתי את המידות, וניסיתי לבנות את החליל. הצליל הראשון יצא קצת נמוך מדי. הבנתי שכמה שאני אקרב את החור לפייה, אז אני אוכל לתקן את זה, ואז החור הראשון יצא ענק. אבל הצלחתי להוציא צליל כמו שרציתי, וכשסיימתי לבנות אותו ב-2 בלילה, יצאתי לרחוב וניגנתי אליו. פעם ראשונה הצלחתי לבנות כלי נגינה מכוון. כמה שאני מגדיל את החור, אז הצליל נהיה יותר גבוה, עד גבול מסוים. כשהגודל של החור הוא כבר קרוב לכותל הצינור, זה כבר לא ממש משנה. בניתי כל מיני כלי נשיפה מאולתרים. למשל, לקחתי צינור השקיה, חיברתי אליו פייה של סקסופון, וכשמחברים אותם, מקבלים בעצם כלי נשיפה. אוקיי, ואפילו הוספתי פה חורים. זה למי שרוצה לעשות מוזיקה לטרנסים, ריקודים, זה... זה ממש יוצא סקסופון בס. כל כלי נשיפה מורכב מאיזושהי פייה, שכאן זה פייה עם עלה, וכשאני נושף, העלה מתחיל לרעוד ולהריד את האוויר, ומאיזשהו עמוד אוויר, שנקרא מהוד בפיזיקה, שיש לו אורך, וכמה שיותר ארוך, אז הצליל יותר נמוך. שאני יכול לשנות גם את האורך שלו בעזרת החורים הפשוטים שעשיתי כאן, ולקבל 3 צלילים. אז יש לי כאן אורך מהפייה, עד לחור הראשון, אם אני סוגר אותה, אז צינור קצת יותר ארוך, ואם אני סוגר את החור השני, אז צינור עוד יותר ארוך. גם בשביל השעשוע וגם בשביל להדגים את הפשטות, שאפשר לבנות מכל דבר כלי נשיפה, אז התחלתי לבנות מירקות. נגיד גזר, צריך לוודא שאני אצליח לעבור בצורה ישרה מקצה לקצה. אם אני רוצה עכשיו לנגן כמה צלילים, מה אני צריך לעשות? לקדוח פה חורים, וכל חור נותן לי בעצם אורך אחר של הצינור. אחרי שבניתי כמה עשרות חלילים כאלה, בכל מיני סולמות, מכל מיני חומרים, מאוד עניין אותי לבנות חלילית, ומזה הגעתי לנגרות. מצאתי נגר בשם עזי סובח, שבונה עמודי תווים, וביחד פיצחנו את הנושא הזה של בניית חלילית, שזה כלי יחסית מורכב מבחינת בניית עץ. היינו צריכים ממש ללמוד מאפס את התהליך, בנינו 2 חליליות כאלה בסוף השנה הזאת. מנגנון הפקת צליל מורכב פה מזה שיש לנו חלון ולהב ונתיב אוויר צר פה. ובעצם כשאני נושף, או כשאני נושף אפילו רק בראש, האוויר בעצם עובר בתעלה הדקה שיש פה ועובר על פני החלון ואל מול הלהב הזה. אני חייב כבונה להתאים אותם ולכוון אותם בצורה מאוד מאוד מדויקת. אוויר לא מגיע בכיוון המתאים אל הלהב, אז פשוט לא יצליל בכלל. ואף נגן לא יכול לתקן את זה. 3 הדברים שמשפיעים על גובה הצליל, זה המרחק מפתח הנגינה או מהחלון עד לחור הראשון, גודל של החור, והצורה של עמודת האוויר. אם היא ישרה או שהיא קונוס קטן או קונוס גדל. החליל הזה, שהוא חליל מפח, הייחוד שלו הוא דווקא לא שום פח, פשוט שהדופן נורא נורא דקה. בגלל שהדופן נורא דקה, אז יש לו צליל כזה שמזכיר שריקה של רוח מדברית כזאתי.